לכם אחרי צהריים נפלאים, צעירים, מלאים באבק, אבל אנחנו חיים וממשיכים ובועטים, ואנחנו אומרים שלום קודם כל לנותן החסות שלנו. חיים גילאור. חיים, אתה לקו? היי, כן, אני... אהלן, חיים. מה שלומך? מעולה, מעולה. אז תדעו לכם שחיים גילאור הוא גם חיים, הוא גם גיל, שזה שמחה, והוא גם המון אור, והוא, יש לו מפגש טבעוני שנמצא ברמת ישי, נכון? אכן כן. עכשיו, אני רוצה, חיים, שתציג את עצמך, תספר לי איך כל הסיפור הזה התחיל, פתאום נהיית לי איש של טבע, דברים טבעוניים, אדם שעוזר לכולם, מרפא אותם, ונמצא איתם בגובה העיניים, עד כדי כך שהוא מתבונן אל תוך גלגל העין, נכון? נכון מאוד. אז בוא ספר למאזינים מה אתה עושה. את שאלת איך זה התחיל? כן, קודם כל מאיפה, מה, מו, מי, איך זה קרה? את יודעת, המילה מקרה היא שזורה מהמילה קרה או רקם. אלוהים, אלוהים רקם, אין מקריות בחיים שלי, הכל קורה כמו שצריך לקרות, כמו שאמור לקרות. אני בכלל הייתי עוסק בשיווק מחשבים. ולאחר שירדתי מהנושא הזה, פתחתי לא פחות ולא יותר חנות של מעדני מברה. מבינה שזו הקיצוניות השנייה ממה שאני עושה היום. כן, ממש. לידי הייתה חנות מאוד מוזרה, עם ריחות מוזרים שאף פעם לא הכרתי, מאוד סקרנה אותי. ואז קלטתי שזה מה שאני רוצה לעשות. אני גר בקריית טבעון, טבעונים. איכשהו זה התלבש לך הכל, והפאזל כאילו מושלם. לא הבנתי מה יהיה שם בכלל. הייתי מסתכל בהתחלה על הכוחות שלי כאל אנשים מוזרים, שלא הבנתי מה הם קונים את כל הזרעים המוזרים האלה. כן. קח לי 10 שנים מה שאני הפכתי להיות קליינט של החנות שלי. וואו. למדתי הכל תוך כדי שאלה, תוך כדי תנועה. לא למדתי נטורופתיה, לא למדתי שום דבר, אבל היום אחרי כמעט יותר מ-28 שנה... אתה מומחה גדול. אני לא רוצה להגיד מומחה גדול, יש לי המון המון ידע וניסיון, כן, אני בהחלט. זה ממש, ממש מצחיק, הגלגול מהמחשבים אל הנקניקים, כן. ומהנקניקים הנורא לא בריאים, שהיום אנחנו בדיעבד יודעים עד נכון. כמה הם לא בריאים, אל חנות טבע. נכון. מדהים. מדהים, עשית כברת דרך, ואתה יודע מה, אתה זוכה לאמוני מפני שהיית בעולמות אחרים. אילו היית קופץ ישר לתוך העניין הטבעוני, יכול להיות שהייתי מסתכלת על זה אחרת. אבל מפני שבאת כברת דרך כזאת ארוכה ומיוחדת, עם סיפור חיים גם מאוד מאוד מיוחד ו... עצוב קצת, אבל משהו שבנה אותך, משהו שעשה אותך מיוחד. ואני באמת, אחרי שיחה איתך בטלפון, אני יכולה לומר לך שהתחשמתי עמוקות. תראי, אומרים שהשביל חכם מן ההולך בו. השביל של החיים יודע לאן לקחת אותך. אני רוצה רק לתקן אותך, אני לא עוסק בטבעונות. המקום מפגש טבעוני נפתח לפני יותר מ-28 שנה, כי זה היה גם מקום מפגש לבני טבעון, וגם זה היה מין בית טבע ביום ומין גלידריה קפיטריה בערב. זה היה מקום מפגש לבני טבעון ולאנשים שוחרי טבע. אז המושג טבעונות עוד לא היה, אז עדיין היו אנשים נחשבים מוזרים בתור צמחונים, לא רק בתור טבעונים. כן. אז בעצם מה הדברים שאתה מספק ללקוחותיך? האמת, כדעת, בלי להישמע כזה מתנסה, קודם כל אהבה. אני אוהב מאוד את הלקוחות שלי. אני רואה את בן אדם נכנס, אני די מהר יודע מה הוא צריך. אני באמת, כמו שאת אמרת, קיבלתי מתנה מאחת החברות הגדולות בארץ למוצרי טבע, קיבלתי מתנה לפני יותר מעשור, קורס באבחון רדיולוגי. זה אבחון שדרך העין אפשר לראות את עוברותו של האדם, מה הוא עבר בילדותו, איזה משקעים יש לו. תראי, יש מפה רדיולוגית שפיתח אדם במאה ה-19, זה היה בחור צעיר שיום אחד נפל לו איזה ינשוף בבית, עם רגל שבורה, ואז הוא הלך, וכשהוא טיפל בו, אתה יודעת, לינשוף יש עיניים גדולות מן הסתם,
הוא ראה שאישון אחד של הינשוף הוא לא עגול, הוא לא שלם. ואז הוא ראה שככל שהינשוף החלים, ככה העיגול הלך וחזר לעצמו. אומרים שלימים הוא היה סטודנט לרפואה והוא ישב בבית כלב, אז כולם קראו לו הרופא והיו באים לשאול את השאלות, היה מתחקר אותם, מסתכל בעיניים, ולאט לאט הוא בנה מפה על שעון היד שלו, או משהו כמו זה שעון היד, והוא בנה את מיקום, מיקם את האיברים בגוף. ולאט לאט נוצרה מפה, שלאחריה עוד אנשים אחרים רק שיפרו ושדרגו אותה, והוסיפו גם דברים רגשיים ומנטליים. זאת אומרת שאתה בעצם קורא בגלגל העין. אתה כן. קורא את ההיסטוריה של הבן אדם, אתה קורא את מה עובר עליו, את הבריאות שלו, חוסר הבריאות שלו. את מסלול המחלה, קוראים לזה מסלול המחלה. מסלול המחלה. רוב האנשים מתישהו חולים, ואתה יכול לראות מגיל מאוד צעיר מה יהיה הכיוון. אם אתה יכול למנוע את זה, ואתה יודע, זה מאוד לא כיף למישהו לשמוע אותך, אומר, המסלול שלך, אתה חייב לשמור על הכבד ועל כיס המרה, או על הריאות, או על הלב שלך. אז אני לא מתכוון להכניס דאגה ללב האנשים, אבל אם אני יכול להזהיר אותך מראש, את הולכת לכיוון מסוים ואת משנה את ערכך בתזונה נכונה, כי זה 80% תזונה, או 70% תזונה, ו-30% גם קטע מנטלי, רגשי. כי המון אנשים, דרך הפחדים שלהם, מביאים על עצמם את הבעיות. זה נכון, זה בעצם נכון מאוד אפילו. כן. אני מכירה הרבה אנשים שהעניין ההיפוכונדרי גורם להם להיות חולים. הם כל כך עסוקים בתוך לגלות דברים שיש להם. או כואבת לי הרגל, או כואב לי פה, כואב לי שם. אני חולה. יש לי משהו, אני חולה. ואז אתה מסתכל על הבן אדם ואתה אומר, יו, בחיי שהוא נראה חולה. תראי, אמונה זה דבר מאוד מאוד חזק. אני תמיד אומר שכוח המחשבה, אני רואה אנשים שאני רואה באופן אוטומטי שיש להם מציאה להיות בדאגה ומחשבה שלילית. ואני אומר, אם יש לך את הכוח בעזרת המחשבה ליפול לתאומות כאלה, יש לך את הכוח מאוד מאוד גדול גם להרים את זה למעלה. לצאת מהם, כן. אנשים מאמינים, למשל, שאם לאמא שלהם היה לחץ דם גבוה, אז בטח גם להם יהיה כזה תורשתי. ואני טוען שאם מישהו נולד וביום הולדתו ניקח אותו למשפחה שהיא מאוד שנטית, הוא לא יקבל את הגנטיקה הסביבתית הזאת של המשפחה לחוצה, את יודעת, אז הוא יהיה רגוע. ואז אפילו אם יש לו משהו גנטי, הוא לא חייב להתפתח. הבנתי. Okay. זאת אומרת שאנחנו יכולים בעצם בכוחות סמויים בתוכנו להתגבר על דברים שאמורים להיות דברים שעושים לנו רע בחיים, או מחלות, או יש כאלה שיש להם גנטיקה של שיגעון אפילו, כל מיני דיפרסיות, דו-קוטביות, כל מיני דברים כאלה, אפשר להילחם בהם, אתה אומר. להילחם, אני אומר, החלמה ומלחמה אותם אותיות, בדיוק. אפשר להחלים מזה. כן. את יודעת, להרבה אנשים יש חוסרים תזונתיים. בן אדם יכול להיות בלי B12 ורופא יכול להשפז אותו, או בלי חומצה פולית ורופא יכול להשפז אותו בבית חולים לחולי נפש. לא מסתכלים לעומק בעולם הרפואה, לא בודקים לעומק איך הבן אדם אוכל, באיזה מהירות הוא אוכל, איך הוא ישן. א' ב' זאת שינה. כן. ומשם הכל מתחיל. אם אתה לא ישן כמו בן אדם, את יכולה להיות שבועיים בלי מזון ולחיות. שבועיים בלי שינה רצופה, הבן אדם לא יכול לחיות. ואתה משתגע. לא, הוא מת, פשוט מת. הוא מת. תחשבי, שבועיים בלי שינה, כן. יום ולילה, הוא מת. וואו. אז אני תמיד אתחיל בשינה, אני אדאג שאנשים יהיו עם חשיכה בחדר, לא טלוויזיה דולקת ולא משהו מרצד. החיים של אנשים משתנים תוך שבוע כשהם מקשיבים להנחיות הפשוטות. אכילה מתונה שיש בה מתנה, אי שתייה בזמן ארוחה, כאילו... לא לשתות. בן אדם בחיים לא ישים מים במחל דלק במכונית שלו, אבל רגילים, הרגילו אותנו לאכול לשתות ולעשות כינוח, לתת כינוח. כן. מיותר לגמרי. עכשיו, לא אמור להיות פנאטי, זה לא אמור להיות בקיצוניות, אבל... כן. תראה, גם המילה הקשבה הזאת, הבקשה של הגוף, תקשיב, לגוף שלך, הוא ייתן לך פי 10 יותר. כן, הוא נותן הוראות הגוף, אין מה לומר. הוא נותן אס-אמסים, הוא נותן הוראות, לא מקשיבים. עד שבאה המכה ואז מתעוררים. אני רוצה להעיר את האנשים, לא רק אני, כל מי שעוסק בזה, וטובת המטופל מול עיניו, הוא רוצה להתריע בפניו על הסכנות, כמו שאני לא אתן לילד שלי ללכת בכביש. אותו דבר בדיוק. תשמע, יוצא מן הכלל, חיים, אם הייתי קרובה אליך, הייתי עכשיו מגיעה כדי שתסתכל בגלגל עיניי. את רואה, אמרתי לך שאין לי פספורט לתל אביב, אבל ביני ובינך,
גם דרך צילום בעיניים שלך, צילום עיניים, צילום לשון, אני עוזר להרבה אנשים שגם אין להם ויזה לאזור הצפון. קשה להם לעלות על כביש 6, קשה להם לעלות על כביש 6 ולהגיע שעה נסיעה מהמרכז. אז בוא חיים, תן לאנשים את כל הדרכים להגיע אליך, כדי שהם ידעו איך להתקשר אליך, איך למצוא אותך בפייסבוק, ואיך למצוא אותך ברמת ישי. בוא תספר להם. אוקיי, דרך הפייסבוק יש לי דף כזה עסקי שנקרא מפגש טבעוני, אבל זה באנגלית, לא בעיה למצוא את זה. השם שלי זה חיים גילאור. אני נמצא באזור התעשייה ברמת ישי, ממש קרוב לחנות שנקראת ניצת הדובדבן, את רואה אני עושה פרסומת למתחרים שלי למשל, אין לי בעיה עם זה. אוקיי. טלפון 04-95-30-244. בסדר? בסדר גמור. אז, וניתן גם את הנייד שלך, שזה 052-838-9063, נכון? אם כבר נתת, נתת. רק לא אחרי, לא אחרי השעה 10 בערב. בכל אופן, יש לי ילד שאני מגדל אותו לבד, אחרי שאימו נפטרה. בכלל, ואני... אחרי 10 בלילה לא מתקשרים לאנשים בקשר לבריאות, הולכים לישון. נכון, אמר הרמב״ם, ללכת, הרמב״ם אמר, תלכי לישון לפני שאתה יפה. בדיוק. יפה. אז חיים גילאור, שוב אני חוזרת, חבר'ה, מפגש טבעוני, אזור התעשייה רמת ישי, 04-953-0244, ומפגש טבעוני, הדף העסקי של חיים גילאור, ותאמינו לי, אתם עוד תגידו לי תודה, וגם לא כמובן את כל התודה. חיים, להתראות כן, מותק. להתראות, שיהיה לך המשך יום טוב. גם לך, ביי ביי. ביי ביי. טוב, אנחנו ממשיכים אחרי שסיימנו את השיחה עם חיים גילאור. אנחנו נדבר עם רון מיכלין. ורון מיכלין הוא אורח מיוחד היום באולפן. משהו שאנחנו זקוקים לו, ואנחנו לא תמיד מודעים לזקיקות שלנו לעניין הזה. רון הוא רואה חשבון במקצועו. ורון הוא בן אדם שבאמת בא מאהבה ורצון לעזור לאנשים להבין בתוך החאוס הנורא של החיים המודרניים והכספים והביטוחים והלא ביטוחים וההחזרים ומס הכנסה וכל הסיפור הזה. אנחנו פונים עכשיו לרון, ורון ינסה לדבר איתנו בעברית ולהסביר לנו. אז רון, קודם כל, ממתי אתה עוסק בראיית חשבון? אני רואה חשבון החל משנת 2002, ומסוף שנת 1999 אני בתחום החשבונאות. אז אהבת חשבון שהיית ילד? אהבתי מאוד חשבון, אבל החשבון בראיית חשבון הוא לא חשבון של הנדסה. הבנתי. ולמה צריך באמת רואה חשבון? מי שיש לו עסק מומלץ לו לעזר ברואה חשבון, כדי שייתן לו עצות מקצועיות שידע... איך אפשר להפקיד לקנות פנסיה, ביטוחי חיים, ביטוחי מנהלים וקרנות השתלמות, ולקבל את ההטבות המקסימליות, ולקבל ייעוץ בתחום המס שמתאים לעסק שלו. ומי שהוא שכיר ויש לו סיכוי לקבל החזר מס, הוא צריך מישהו שיבדוק לו את זה, את הנתונים בתוכנה, במקרים גבוליים ובמקרים שאין ודאות שיש החזר מס, כשחס וחלילה הוא לא יחייב למישהו. ו במקרה כזה עדיף להיעזר באיש מקצוע שיכול ממש לבדוק, ויש מקרים פינתיים להעביר הטבה מהאישה לבן הזוג למשל, שזה רק איש מקצוע יכול לעשות את זה, ושאם הבן אדם מגיש את הדוח בעצמו הוא לא יודע לעשות את זה. זאת אומרת שבאמת אנשים ללא רואה חשבון הם קצת עבודים בשטח, נכון? קשה להם, הם צריכים מישהו שיעזור להם. זה כמו ילד בבית ספר בלי מורה. ילד בבית ספר בלי מורה הוא לא ידע טוב את כל הדברים. הניסיון של מישהו בתחום ממש נותן לו את ההוראות כדי שהוא ידע, יתמצא וילך לכיוון הנכון. זאת אומרת שאם בן אדם הוא נשוי, כמו שאתה אומר, איזה הטבות מגיעות לו אם שניהם עובדים? קודם כל, יכול להיות שיש לו גם ביטוח חיים פרטי, והוא לא הודיע, אף אחד מבני הזוג לא הודיע למעסיק,
אז יש להם סיכוי גבוה לקבל את 25% החזר על ההשתתפות בביטוח החיים הפרטי, או שיש להם משכנתה, ואז הם מקבלים זיכוי בגין ביטוח החיים בגין המשכנתה, ולא חייבים לתרום. אם מישהו תרם, הוא יכול לקבל החזר אם הוא תרם למוסדות מותרים. אם חס וחלילה יש למישהו ילד לקוי למידה, אז מגיע לו הטבה על זה, וזה צריך איש מקצוע שיעזור לו וילווה אותו. אם מישהו הפסיד בבורסה לפני כמה שנים, ובשנה אחרת הרוויח בשנים לאחר מכן, יש לו סיכוי טוב לקבל החזר מס, וצריך איש מקצוע שילווה אותו. מלבד זאת, אם מישהו הפסיד בבורסה בשנת 2009, הוא צריך להגיש דוח כדי שההפסד שלו יירשם, אם הוא רוצה שההפסד שלו יירשם, והוא יוכל לקזז אותו בעתיד. זאת אומרת שכדאי שיהיה ליווי מהרגע הראשון שאתה נכנס אל תוך עסקים, או בתור שכיר או בתור עצמאי, כדאי שיהיה ליווי של רואי חשבון כדי להבין איפה אתה יכול לקבל החזרים, ואיפה אתה לא הופך להיות מין בזבזן חסר שליטה שלא יודע לשלוט בעסקיו, ובעצם מפסיד המון כסף. לעצמאים מומלץ לעזר באיש מקצוע שיש לו ניסיון בתחום. לגבי השכירים, צריכה להיות סיבה מסוימת לקבלת החזר המס. ומרבית האנשים שמגיע להם החזר מס ממס הכנסה, יש להם אינדיקציה מסוימת שיש להם סיכוי. מי שחושב שיש לו סיכוי ולא בטוח, כדאי שיפנה לאיש מקצוע. הבנתי. וכשאתה באמת נמצא במקום עבודה מסודר ומקבל תלוש כל חודש, מה יכולות להיות הסיבות שבן אדם פונה אל רון ואומר לו, תשמע, יש לי תלוש משכורת, אבל אני רוצה לדעת אם יש דברים שמגיעים לי. יש דברים שמגיעים לו? בוודאי. יש, בשנים האחרונות מקבלים הטבה בגין סיום תארים אקדמיים, תואר ראשון או תואר שני. לפעמים המעסיק לא רשם את זה בתלוש המשכורת של העובד, ואז מגיע לעובד למשל החזר מס בגין סיום לימודים אקדמיים. אם מישהו הפסיד בבורסה ולאחר מכן הרוויח, אז מגיע לו החזר מס על פעילות בשוק ההון. אם יש לבן אדם עוד קרן פנסיה שלא קשורה בכלל למעסיק, הוא מפקיד על חשבונו, אז הוא יכול עד תקרה מסוימת לקבל הטבה. אם מישהו יש לו ביטוח חיים פרטי, הוא יכול לקבל הטבה מהמדינה. יש עוד מספר סיבות. אם מישהו עולה חדש, תושב חוזר, צריך לבדוק את זה היטב שזה רשום טוב בתלוש המשכורת. אם יש למישהו חס וחלילה הורה סיעודי במוסד סיעודי, והבן אדם משתתף באשפוז הקרוב משפחה סיעודי במוסד, יש לו סיכויים טובים לקבל החזר מס בגין השתתפות באשפוז. אתה יודע מה, אני בטוחה שרבים מהמאזינים שלנו יושבים עם פה פעור כרגע, מפני שרבים לא יודעים את הדברים האלה. אני מאוד שמחה שהגעת אלינו כדי להסביר את זה לאנשים, מפני שאנחנו לפעמים עסוקים בדברים, רעיונות מסוג אחר. אבל כמה חשוב השקט הנפשי של בן אדם שיש לו באמת איזה רואה חשבון לידו שמחזיק אותו ביד ומצעיד אותו קדימה, והוא יודע שהוא לא מפסיד כסף. כי ממה שאני שמעתי בשבועות האחרונים, מיליארדי שקלים שוכבים במרתפי מס הכנסה, והדברים והסכומים האלה בעצם רצים לדברים אחרים במקום שאנשים שמגיע להם יקבלו את זה. מה יש לך להגיד על זה, רון? נכון, אנשים שיש להם מודעות לזכותם לקבל החזר מס, דוחים את זה, דוחים, והשנה מסתיימת וההחזר מתיישן. בשנת 2015 אפשר להגיש בקשה להחזר מס לגבי שנת 2009 ושנים מאוחרות יותר. מי שחושב שיש לו סיכוי טוב לקבל החזר מס, כדאי לו להזדרז ולאסוף את החומר. היום לקבל טופס 106, המעסיק יכול להביא את זה ישירות. ואם יש סיבות נוספות, ובמיוחד שאנשים לא עבדו כל השנה אצל אותו מעסיק, או שהם למשל תרמו לאיזשהו מקום מעל 180 שקלים, או שיש להם ביטוח חיים פרטי, ביטוח מנהלים פרטי, משכנתה, או חס וחלילה ילד נטול יכולת, יש לו סיכוי גבוה מאוד לאנשים האלה לקבל החזר מס. הרף הוא שקודם כל מישהו שילם מס, ואז הוא צריך לבדוק את זכאותו לקבל החזר מס ממס הכנסה. אוקיי, עכשיו כל אחד הרי משלם מס. מס הכנסה זה דבר שמורידים לך באופן אוטומטי בעבודה, ואם אתה עצמאי אתה גם חייב לשלם את זה, נכון? כן, אבל יש כאלה שהכנסתם נמוכה והם לא מגיעים לרף המס. וברגע שאתה לא מגיע לרף המס, בעצם אתה לא יכול לטפל בדברים האלה. כן, אבל האנשים האלה צריכים לבדוק את זכאותם לקבל החזר מס הכנסה שלילי למקרים מסוימים. שזה הם יכולים ללכת לדואר, ובדואר ייתנו להם את הסיוע הרצוי. מה זה, אתה יכול להסביר לי רגע מחוץ הקונטקסט,
מה זה החזר מס שלילי? אם עבדתי כל החיים והרווחתי נניח 3,500 שקל, שזה באמת לא מגיע לרף, מה קורה איתי? מה זה החזר מס? אני הולכת אליהם ואני אומרת מה? נגיד שיש בן אדם בגיל 58 ויש לו 3 ילדים קטנים, והוא מקבל משכורת של משכורת בגובה שכר המינימום, וגם אשתו מסתכלת בסכום שכר המינימום, מגיע להם החזר עוד תוספת על חשבון המדינה על זה שהם עובדים. המדינה מביאה להם עוד סכום מסוים כדי לעזור להם ולעודד את זה שהם עובדים. כלומר, השלמת הכנסה. כמו בביטוח לאומי, יש להם השלמת הכנסה ממס הכנסה. כן, זה לאנשים האלה שמשכורתם לא גבוהה. אוקיי, עכשיו, אותה משכורת מקבלת הרי השלמת הכנסה גם מביטוח לאומי. מה קורה עם זה? הוא לא נחשב ביטוח לאומי, השלמת ההכנסה נכללת או לא נכללת? השלמת ההכנסה נכללת בזכאות בסכימה לחישוב מס הכנסה שלילי. מישהו מקבל השלמת הכנסה, מחברים לו את זה ביחד, כן. ובודקים מה ההכנסה שלו יחד עם זה, כן. אבל זה אף פעם לא תהיה הכנסה מלאה של גובה של משכורת המינימום, כי מקבלים תמיד פחות. כן, אז הוא יכול לקבל עוד החזר מס מהמדינה בנוסף, מס הכנסה שלילי. זה אנשים שמשכורתם נמוכה ושיש להם תלויים, או שהם עברו גיל מסוים. הבנתי. אבל זה רק אנשים, לגבי אנשים עובדים, נכון, רון? כן, או אנשים שחזרו לעבודה. את מבינה? אנשים שחזרו לעבודה, גם להם, איך שהם חזרים לעבודה, גם להם יש זכאות למס הכנסה שלילי עם הכנסתם נמוכה. הבנתי. זאת אומרת, אם אדם, למשל, הוא פנסיונר, הוא גמר לעבוד לפני איקס שנים, אבל פתאום התחשק לו לחזור לשוק העבודה. אבל הוא מרוויח מעט מאוד. מה קורה איתו? פה המדינה החליטה לא לתת לו כל כך הרבה הטבות. המדינה החליטה להעניש אותו. להרוג אותו. לא להרוג אותו, להעניש אותו. להעניש אותו, למה? מפני שזה מוריד את זכותו להשלמת הכנסה במקרים מסוימים. זה שהוא עובד, אז הוא יכול לקבל פחות השלמת הכנסה מביטוח לאומי. ובמקרה כזה, הכדאיות שלו ביציאה לעבודה לבן אדם מבוגר כזה היא פחותה. המס השולי שלו גבוה, והוא גם שלם מס הכנסה, וגם לא מקבל השלמת הכנסה במקרים מסוימים שיכולה להגיע לו אם הכנסתו נמוכה ואין לו פנסיה. בקיצור, אתה אומר, אם אתה זקן או גמלאי, לא כדאי לצאת לעבודה. המדינה לא נותנת לבן אדם הטבות שהוא מגיע לגיל מופלג וגיל מבוגר. המחוקק צריך לשקול לתת יותר הטבות לאנשים שהם מעל גיל 64, ושיהיה להם יותר זכויות גם מביטוח לאומי וגם עוד יותר הטבות. אני חושבת שיש כאן בעיה רצינית מאוד בארץ, וזה שלא בודקים כל דבר לגופו. נניח בן אדם שאיבד את כל רכושו, אין לו שום דבר, כל מה שיש לו זה קצבת הזקנה שלו והשלמת ההכנסה שלו. זה מספיק בדיוק לגרעינים ובוטנים ואולי לאיזה כוס סודה. כל השאר אנחנו נשארים ללא כסף. האנשים האלה, למשל, אם לוקחים להם באמת את השלמת ההכנסה, והם מסכנים הולכים גם לעבוד ומנסים להרוויח כמה גרושים, בעצם הם תקועים. אז אם היו בודקים כל דבר לגופו, האנשים האלה לדעתי זכאים גם לזה וגם לזה. ואסור לחשבן להם בכלל, מפני שאין להם כלום בבנק. אין להם איזה שהם חסכונות או דברים שיכולים לעזור להם ברגע שהם הופכים לסיעודים. אז הם לפחות מנסים לעבוד ולהביא את הכמה גרושים האלה שהם יוכלו לשים בקופסה של ההוגיות כדי שיהיה להם כסף יותר מאוחר. אני חושבת שזה מאבק צודק, אתה לא חושב, רון? אני בהחלט מכבד את דעתך. ועוד נקודה שצריך להפנות את המחוקק אליה היא שיש אנשים שבמשך שנה שלמה לא עובדים, ואז כשהם חוזרים לעבוד אחרי שנה הם משלמים מס באופן על המשכורתם, גם עם משכורת מכובדת, נגיד משכורת של 10,000 שקלים לחודש. כן. לאנשים כאלה המחוקק צריך גם לחשוב לתת הטבה מסוימת שתתחשב בתקופה שהם לא עבדו, וכעת לא עשו את זה. זאת אומרת, עבדתי שנה, כמה שנים, הפסקתי לעבוד לשנה, חזרתי לעבוד אחרי שנה. מישהו מתחשב בזה בכלל? לא, כעת לא מתחשבים בזה.
וכדאי שהמחוקק ייתן את דעתו לנקודה הזאת, כי יש אנשים שלא מוצאים עבודה ורוצים לעבוד, ולוקח להם הרבה זמן למצוא את העבודה, וכעת אין להם פתרון. זאת אומרת שאיש לא מתחשב בשנה הזאת, שבעצם הייתה ללא עבודה, שבעצם הייתה ללא הכנסות, ואז באה השנה שהוא מתחיל לעבוד, וכאילו לא היה. בדיוק, וזה פועל לרעת האנשים האלה. ברור. אז מה צריך בן אדם לעשות כדי שזה לא יקרה לו בתוך החיים המודרניים? תראה, פעם אף אחד מאיתנו לא היה ערני לדברים האלה. מי שלא עבד במוסדות ממשלתיים, אלא עבד באופן פרטי, לא היה מודע לענייני הביטוח ולענייני מס הכנסה. הכל היה כזה באוויר קצת, איש לא הבין בזה. כדי שאנשים לא ייפלו לבור שאני למשל נמצאת בו, איך אתה, מה אתה ממליץ להם לעשות בכדי שזה לא יקרה להם? אני ממליץ לאנשים לחסוך לפנסיה מגיל צעיר, שיהיה להם חיסכון ליום סגריר, ובנוסף לא לקחת הרבה הלוואות סתם בריבית גבוהה ולשלם למוסדות הפיננסיים. אם יש למישהו כבר קרן פנסיה, הוא יכול לקחת הלוואה מהקרן פנסיה שלו במקרים מסוימים. אם יש למישהו כבר ביטוח מנהלים, הוא יכול לקחת הלוואה מביטוח מנהלים בריבית נמוכה יותר. הבן אדם צריך לחשוב צעד קדימה ולתכנן את צעדיו העתידיים. תמיד לחשוב על יום סגריר. זאת אומרת שכדאי מהרגע הראשון שבחור או בחורה גומרים את הצבא, והולכים ללמוד ולעבוד, כדאי להם להתחיל לעשות קרן פנסיה. זה צעד, בדיוק, קרן פנסיה, אם המעסיק לא מפריש להם, אם המעסיק מפריש להם, הם יכולים להפקיד בנוסף על מה שהוא לא מפריש להם, על הסכומים שהוא עובד ללא הפקדות סוציאליות. זאת אומרת שאם נניח האדם שאני, המעסיק שאני עובדת איתו, מפריש לי נניח 60 שקל בחודש, אז כדאי שאני אשלים על זה סכום מסוים כדי שזה יגיע לתקרה מסוימת, נכון? נגיד, יש אנשים שהמשכורתם היא ברוטו 15,000 שקלים, אוקיי. והמעסיק מפקיד להם לצורך פנסיה 10,000 שקלים, 5,000 שקלים לא מקבלים הטבות סוציאליות. כדאי לאנשים כאלה לפנות לסוכן פנסיוני, כן. ולמצוא פתרון לדבר הזה. יש גם הטבת מס לאנשים האלה שיכולים לקבל איזה החזר מס. הם יכולים על הסכום ללא הטבות סוציאליות, עד תקרה מסוימת לקבל החזר מיסים. זאת אומרת שאם אתה עושה את הביטוחים האלה, יש לך סיכוי לקבל חזרה מהמדינה סכום מסוים. כן, המדינה רצתה לעודד חיסכון. אז היא מעודדת חיסכון עד סכומים מסוימים, על ידי מתן הטבות למי שפותח עוד קרן פנסיה או עוד ביטוח מנהלים, ואז הוא יכול לקבל החזרי מס בסוף השנה. עכשיו, מה שאני בזמן האחרון שומעת על כל הגופים הגדולים האלה של חברות הביטוח, שבעצם אנשים עושים ביטוחים ואחר כך נתקלים בכל מיני חומות שצריך לנפץ. מה עושים במקרה הזה? האם יש מישהו שיכול להילחם בשבילך בדברים האלה? זו שאלה קשה מאוד. קודם כל, הבן אדם, הוא צריך שהוא עושה תוכנית ביטוח מסוימת, לקרוא אותה בשבע עיניים, לראות על מה הוא חותם, ממש לשאול את האנשים שיחתימו אותה עליה, מה הזכויות שלו במקרה שמצבו מתדרדר, ומה מגיע לו במקרה שמצבו משתנה לרעה, ואז שהוא יהיה מודע למה שהוא יקבל אם הוא יגיע לשעה הקשה הזו בחייו. הבן אדם צריך לבטח את עצמו מראש בביטוחים האלה שיתנו לו פתרון, וזה יכול לעזור לו אם הוא יגיע ליום קשה. אז רון, בעצם אתה אומר שאתה מוביל את האדם שבא אליך לכל הדברים האלה, נכון? אתה לא רק רואה חשבון, אתה גם תעזור לו להבין מה הוא צריך לעשות עם חייו בעצם, איך הוא צריך לבנות את המערך של הדברים ש צריכים להיעשות לפני שזה מאוחר מדי. מפני שאחד המשפטים הראשונים שאמרת כשהגעת היה, את יודעת, יש לעם ישראל תכונה מאוד לא טובה, וזו התכונה לדחות. לדחות ולדחות עד שמגיע הרגע האחרון, ובעצם אתה מגיע אל קצה הצוק, ואו שאתה נופל, או שאתה נאחז מהר ברון, ורון מנסה לשלוף אותך מהמצב.
מתי בעצם בן אדם צריך ללכת לרואה חשבון ולהתחיל להזיז את עצמו ולקבל את כל הייעוצים שהוא זקוק להם? לאנשים יש אינדיקציה אם מגיע להם החזר מס, והם יכולים גם לראות בתלוש שיש להם סכומים ללא הטבות סוציאליות. אם יש למישהו סכומים ללא הטבות סוציאליות, הוא יכול לפנות לאיש פנסיוני מוסמך שייתן לו ייעוץ ויאמר לו מה המסלול הנכון. עכשיו, כשמישהו למשל עובד בשני עבודות ועושה תאום מס בתחילת השנה, ובמהלך השנה הוא מפסיק לעבוד אצל המעסיק השני, זה אינדיקציה שמגיע לו החזר מס. אם מישהו מחליף מעסיק במהלך השנה ומשכורתו משתנה, כדאי לו לבדוק את זכאותו לקבל החזר מס. אני חושב שהרבה אנשים לא יודעים את זה, אתה יודע, רון? אני כמעט בטוחה שהרבה הרבה אנשים לא יודעים שהם מפסיקים לעבוד בעבודה מסוימת ועוברים לעבודה אחרת ולא מיידעים את מס הכנסה, הרי שאתה בעצם מפסיד כסף. אבל יש לבן אדם זכות לקבל החזר מס מספר שנים לאחר סיום השנה, ואז הוא צריך פשוט לפנות לגופים המוסמכים כדי לקבל החזר מס. אבל אם הוא מקרה של מספר נקודות בנוסף לזה שהוא החליף מעסיק, הוא גם תרם לאיזשהו מקום, אז זה כבר מגדיל לו את הסיכויים להחזר מס. ואם יש לו עוד בנוסף ביטוח חיים פרטי וגם משכנתה, אז יש לו עוד יותר סיכויים לקבל החזר מס, ויש עוד מקרים שיכולים להשפיע. זאת אומרת, שאם אני באה אליך ומביאה לך את כל הדברים שאני בעצם משלמת או עושה במשך השנה, אתה יכול לדאוג לזה שאני אבין איפה אני יכולה לקבל ומה אני יכולה לקבל כהחזר. כן. אוקיי. עכשיו, אתה עובד עם אנשים, למשל עסקים. הרבה עסקים נופלים, הרבה עסקים קטנים נופלים. עסקים הקטנים לדעתי נופלים מפני שאנשים לא יודעים לנהל את הפיננסים שלהם, אני צודקת? בהחלט, מהניסיון שלך את בהחלט צודקת. אנשים עצמאים ובעלי עסקים קטנים צריכים להתייעץ עם איש פנסיוני כדי לדעת כמה אפשר להפקיד לקרן פנסיה או לביטוח מנהלים, כמה אפשר להפקיד לקרן השתלמות, ובנוסף לחסוך ליום של העובדים שלו. גם לעובדים שלו וגם לא לעצמו. גם לעצמו. השאלה היא, ברגע שהוא יושב עם הרואה חשבון, הרואה חשבון הרי מנתח לו את המשכורות בעצם, בעצם הוא נותן לו את כל העניינים הפיננסיים ועוזר לו בהם, נכון? בהחלט. אבל הרבה עסקים, הרבה עצמאים כעת, אין להם קרן השתלמות, אין להם קרן פנסיה, ואנשים שוכחים להפקיד, יכלו לקבל הטבה מסוימת ולהפחית את חבותם במס הכנסה ובביטוח לאומי, ובגלל שהם לא הפקידו, הם לא נהנים מההטבה הזו. לעסקים קטנים יש גם איזשהו תזרים של כסף מהממשלה, מהמדינה, יש אפשרות לעזרה? כן, בהחלט, יש אפשרות לעזרה, ו... יש קרן לעידוד, יש מתי למשל, מרכז פיתוח, שתומך בהם בעסקים קטנים, עושה להם ליווי עסקי, עושה להם תוכניות עסקיות, וממש עוזר להם איך לשפר את המצב העסקי שלהם על ידי איש עם השכלה מתאימה. עכשיו רון, אנשים שרוצים ייעוץ, האם הם יכולים להתקשר למשל אליך ולהגיד רון מר מיכלין, אני צריך שתבוא לסדר לי את הפנקסי חשבונות שלי, נכון? זה גם חלק מהעניין, הנהלת חשבונות. אני נותן שירותים של הנהלת חשבונות לעצמאים ולחברות, ובהחלט מי שמעוניין בשירות יכול לפנות אליי. מהי הנהלת חשבונות? תסביר לי. הנהלת חשבונות זה הרישום של ההוצאות העסקיות של העסק או של החברה, ובתוכנות כדי שאם יהיה ביקורת של מס הכנסה, אז הבן אדם ידע בדיוק מה המצב שלו. אם הוא רוצה לקחת פעם הלוואה, הגופים שנותנים אשראי ידעו מה מצבו העסקי. זאת אומרת, בעצם זה הוצאות מול הכנסות וסדר מסוים בתוך הקבלות שאנשים אמורים להוציא, פנקסי החשבונות, המאזן הרווחי של המקום, אלה כן. הדברים שבעצם אתה עובד עליהם. כן, אבל צריך לשים לב שיש הבדל בין הוצאה לבין רכוש קבוע. אם מישהו קונה מחשב לעסק, כן. יותר לו 33% פחת לשנה.
הפחד הוא הוצאה שמתקבלת על פני כמה שנים ולא בשנה אחת. זה ההבדל בין הוצאה לבין רכוש קבוע. צריך גם לשים לב שההוצאות הן שייכות לפעילות העסקית של העסק ולא... נניח, נדבר רגע על רועי. ברשותך רועי. רועי עסק קטן, נכון? יש לו אולפן. יש לו מכשירים באולפן. האם המכשירים האלה גם מקבלים את האפשרות לפחת? בוודאי, המכשירים מקבלים אפשרות לפחת לפי תקנות מס הכנסה, וזו הוצאה של העסק, ומורידים את ההוצאות האלה מההכנסות של העסק. זאת אומרת, שאם נניח כל שנה אתה אומר 33%? על מחשבים, אבל יש ציוד... אלה מחשבים בעצם. על מחשבים לעסק זה 33% פחת, וכל שנה הוא מקבל חלק יחסי כהוצאה, וזה מורידים לו מההכנסה, וההוצאות הן... יש ארנונה למשל, שגם העסק משלם ארנונה, אז מורידים לו את זה מההכנסה החייבת, והוצאות פרסום, הוצאות שכר עבודה. כן, זה ברור, אבל את הפחת אני לא כל כך מבינה. כי אם יש לי את המכשירים האלה, נניח עברו 5 שנים, 5 שנים יש לי את המכשירים, הם הזדקנו המכשירים, כבר יש מודרניים יותר, מה יעשה מס הכנסה לעזור לי? המדינה קודם כל רוצה לעזור לעצמה. אוקיי. המדינה יודעת את זה שהרכוש קבוע מתבלה, לכן נותנים פחת בהתאם למשך חיים המשוער של הנכס, מחשבים. אוקיי. את מקבלת תוצאה, ואחרי 3 שנים, כל שנה השתמשת בשליש מהסכום של המחשב, ואז העסק מקבל הוצאה מסוימת, ומורידים לו את זה מההכנסה. זה, הרווח שלו יורד לצורכי מס, והוא משלם מס למוסדות פחות. פחות מס. כן. זאת אומרת שבעצם ברגע שעברו כמה שנים, בעצם מורידים לו מהמס, מפני שהדברים שלו נשחקו, הזדקנו. בדיוק, מפני שהדברים הזדקנו, אז מתחשבים בו, וזו הוצאה מותרת. יפה. עכשיו, נניח, קרה והתקלקל המכשיר, ורועי הולך לקנות מכשיר חדש. מה המדינה יכולה לעשות בשבילו? התקלקל המכשיר, עברו 8 שנים. פה המדינה לא עושה כלום. הבעל העסק צריך לדאוג לעצמו ולחשוב. אוקיי, הוא קנה כזה חדש. האם זה שהוא קנה דבר חדש מוריד לו במיסים שהוא משלם על הדבר החדש? מוריד לו כל שנה חלק יחסי בתור הוצאה. אם מישהו קונה למשל שולחן לעסק, הוא מקבל פחת במשך 15 שנים פחת על שולחן, על ראו... כל שנה הוא מקבל חלק יחסי 6.3% פחת. זאת אומרת, הוא משלם פחות. הוא משלם קצת פחות. הבנתי. אז, ואם יש לבן אדם הרבה כאלה דברים, מיקרופונים, מחשבים, טלוויזיות, שייכים לעסק, לכל דבר יש פחת? כל רכוש עסקי, לפי תקנות מס הכנסה, אפשר להפחית אותו. המדינה רוצה לגבות ככל האפשר יותר מס. נכון. ועצמאי במסגרת החוק מעוניין לשלם כמה שפחות מס. כן, ברור. אז הוא מקבל הוצאה עסקית של פחת על מחשבים, על ציוד אלקטרוני, על הוצאות פרסום, על שכר דירה אם יש למשל, פחת גם על מבנה אם המבנה בבעלותו. אז את אומרת שכדאי לקחת אותך רון כדי שתראה לבן אדם בדיוק מה הוא יכול לקבל ואיך למלא את הדפוסים כדי להגיש אותם למס הכנסה. מי שאין לו כעת מייצג אחר במס הכנסה, יכול לשקול לפנות אליי. הבנתי. ואתה יכול לסדר לו בעצם את כל העניין הזה של איך לגשת, מה לקבל, מה להגיש, כל כמה זמן להגיש. בוודאי. ובנוסף במשרד שלי יש פעילות של הכנת תוכניות עסקיות לעסקים, שיכול, שזה שירות שניתן לעסקים ועוזר להם לשפר את מצבם התזרימי ו... תוך כדי צמצום על התחייבויות העסק ופיראון חובות לעסק ונטילת אשראי בריבית נמוכה יותר ממה שהעסק נוטל. אוקיי, נניח נקלטנו לחובות. עסק קטן, רק התחיל, שנה עובד, הבן אדם לא מצליח לשחות, לצוף על המים, והוא נכנס לאיזה ברוך עם בנק. מה קורה? הוא עבוד? הבן אדם לא עבוד, הבן אדם יכול להמשיך הלאה בחייו, הוא יכול גם לשפר את העסק שלו. הוא יכול לשפר, קודם כל, הוא צריך לראות אם יש הוצאות שלא הכרחיות בעסק, הוא יכול ממש לשקול איך לשפר את העסק, לעשות תוכנית שיווקית טובה יותר,
לצמצם את ההוצאות, להגדיל את ההכנסות, לפנות לענפים דומים ומשלימים למה שהוא פונה, ולאט לאט לשפר את מצבו ולראות אם יש לו סיכוי להחזיק את העסק. הבנתי. מעניין. עכשיו, רון, אם מישהו מתקשר אליך, הוא יכול להזמין אותך אל העסק שלו, או רצוי שהוא יגיע אליך? איך שהוא רוצה, מה שהוא רוצה, השירות יתנתן גם במקום העסק שלו וגם במשרד שלי. הבנתי. עכשיו, איך מגיעים אליך? איך האפשרות להגיע אליך? ספר למאזינים מה הם צריכים לעשות כדי להגיע לרון מיכלין, שאתם שומעים כמה הוא מסביר וכמה הוא לבבי ומוכן ללכת לקראתכם ולתת לכם בסבלנות רבה את כל המידע ואת כל המפה של האפשרויות שלכם, משהו שמאוד חסר היום בארץ, מפני שאנשים קצת חסרי סבלנות. ואם את או אתה מרגישים שאתם זקוקים להסבר עמוק יותר, מסודר יותר, משהו שיש לבן אדם מולכם סבלנות להיות איתכם, להסביר לכם וללוות אתכם יד ביד, זה רון. אז רון, בוא תסביר לאנשים איך להגיע אליך. מספר הטלפון הנייד שלי זה 0526-312-313. תחזור עליו. 0526-312-313. כתובת העסק, פילדלפיה 3, חולון. יש לי דף עסקי בפייסבוק, החזרי מיסים לסחירים, גמלאים וללא עובדים. אתם יכולים להיכנס לשם ולהשאיר לי הודעות. עכשיו, מי שחושב שמגיע לו החזר מס ממס הכנסה, אני ממליץ לו לטפל בזה בהקדם האפשרי, במיוחד לגבי שנת 2009. חבל שהחזר המיסים של האנשים מתיישן. יש מגוון סיבות להחזרי מס, ואני אומר לאנשים ששווה להם להקדיש מספר שעות לאיסוף המסמכים כדי שיוכלו לקבל את ההחזר מס שלהם. זאת אומרת שאם הם קובעים איתך פגישה, אתה בהחלט תוכל להסביר להם מה מגיע להם ואיזה מסמכים כדאי להם לאסוף. בוודאי. ואני חושב שצריכים לתת עדיפות ראשונה אצל אנשים שיש להם סיכוי לקבל החזר מיסים, כי גם מבקר המדינה אמר שזה סכומים של מאות מיליונים לגבי שנת 2012 משני נושאים בלבד, מנושא של תאומי מס והחזרי מס לסחירים שלא עבדו במקום עבודה אחד כל השנה, ויש עוד מגוון סיבות נוספות, וביחד הסכום מצטבר למיליארדי שקלים. עכשיו אני יכולה לספר לך משהו. לפני זמן, אחרי שאמרו את זה, ניגשתי עם חברה למס הכנסה, והיא הייתה לה הרגשה שמגיע לה כסף. היא נכנסה, ישב שם מישהו בכניסה ושאל אותה לאן. היא אמרה, תשמע, אני רוצה לדבר פה עם מישהו על החזרי מס. אז הוא אמר לה, לא מגיע לך כלום, תלכי. אני לא הבנתי, האם דבר כזה יכול לקרות לך? או שלא תיתן לזה לקרות? קודם כל, לגבי הסיכוי להחזרי מס לאנשים, בשביל לקבל החזר מס הכנסה צריך לשלם מס. אם מישהו שילם מס, צריך לבדוק בתוכנות ולראות שהוא לא שילם מס יותר מדי. ואם הוא שילם מס יותר מדי, אז יש לו סיכוי טוב לקבל החזר מס. והוא צריך לקבל את ההחזר מס שמגיע לו. אנשים לא צריכים לשלם יותר ממה שהמחוקק קבע שהם צריכים לשלם. האם זה קורה באמת שאנשים מקבלים לשלם יותר מס ממה שהם צריכים לשלם? המעסיק בהרבה מקרים לא מודע לאירועים שקורים מחוץ לתלוש השכר. אם מישהו תורם למוסדות מותרים, מגיע לו החזר מס על זה. אם מישהו יש לו בנוסף עוד קרן פנסיה, עוד ביטוח מנהלים, או שיש לו פעילות בשוק ההון והוא הפסיד לפני כמה שנים והשנה הרוויח, יש לו סיכוי טוב לקבל החזר מס. עכשיו רון, את המסמכים האלה מי צריך לעשות? זה התפקיד שלך או התפקיד שלהם? התפקיד של האנשים הוא לאסוף את המסמכים, והמעסיקים לפי החוק צריכים לתת להם את כל הדברים. אני פשוט לא יכול לדעת כמה חשבונות בנק יש לאנשים. לא, נניח הוא בא אליך, נתן לך את כל חשבונות הבנק, את כל מקומות העבודה שהוא עבד בהם, ומבקש ממך, הוא אומר לך, רון, לי אין זמן. אם אני צריך להתעסק עם זה, הלך לי שבוע עבודה. האם אתה יכול לעשות, תמורת תשלום כמובן, האם אתה יכול לעשות דבר כזה? בהחלט, תמורת תשלום נוסף, אני יכול גם לתת שירות של איסוף המסמכים ופנייה לגופים שהוא ייתן ליפוי כוח לפנות אליהם. יוצא מן הכלל, רון, אני חושבת שהמון אנשים יפנו אליך, מפני שהאפשרות שאתה תוכל לפנות בשביל אנשים שבכל מיני מצבים נמצאים, לא יכולים,
פיזית לעשות את זה, לא יכולים נפשית לעמוד בכל הבירוקרטיה. יש גם כאלה, אתה יודע, רון, אנשים שהבירוקרטיה קשה להם, ואני חושבת שזה ישמח אותם מאוד אם הם ידעו שהם פונים לרון ונותנים לך ייפוי כוח, נכון? בהחלט, כן, לילי. אנשים גם עובדים והם חוזרים עייפים אחרי יום העבודה, אז מי שרוצה לקבל החזר מס, הוא צריך קודם כל רצון. הוא צריך רצון וכמה שפחות לדחות את זה. אוקיי. ואז לפנות אליך, להגיד לך, רון, תשמע, אני עבדתי ב-X מקומות, אני קיבלתי X מזכורת, יש לי פנסיה פה, ביטוח כזה שם, נותן לך את כל מה שיש לו, זה לוקח לו שעה, שעתיים בישיבה איתך, עושה איתך ייפוי כוח, ואתה יוצא לדרך. איסוף המסמכים יכול לקחת קצת יותר משעה, שעתיים, אבל... לא, לא אתה. אתה אוסף את המסמכים. מה שהוא נותן לך זה את הרשימה של הדברים שיש לו. כן, אבל לפעמים קורה שגם מישהו קיבל דמי אבטלה במהלך השנה והחליף מעסיק, אז זה מספר שעות, אני מוכן לסייע לו לאסוף את כל המסמכים, כן. ולהשיג אותם עם המעסיקים הקודמים שלו קיימים, וזה יגדיל ברור, את... ברור, כן. טוב, יש אנשים שיש להם עדיין בבית גם תלושי מזכורת של מעסיקים קודמים, יש כאלה שמסודרים יותר. בכל אופן, שאני רוצה להסביר לכם, זה אל תדחו למחר את מה שאתם יכולים לעשות היום. תרימו טלפון לרון, ואני בטוחה שרון ישמח לטפל בדברים שלכם. רון הוא איש מאוד סבלני, ואיש שבאמת בצד אחרי אגודל, כמו שנאמר, יעשה בשבילכם את העבודה שלכם קשה מכל מיני בחינות לעשות עם הידע שלו. ואני יכולה לומר לכם שאני התרשמתי מרון מיכלין כאדם ישר מאוד, שבאמת יכול להציב אתכם במקום הנכון ולעזור לכם לעשות את התוכניות העתידיות שלכם גם כן בצורה נאותה. זאת אומרת, לא רק אלה שפישלו כבר לאורך הדרך, אלא אלה שמתחילים את הדרך ולא רוצים לפשל. תיגשו, תצלצלו, תגיעו, רון יעזור לכם לעמוד על הרגליים. רון, אני מאוד מודה לך. אני חושבת שהחכמנו, גם אני וגם המאזינים. ושוב, רון מיכלין, האיש מחולון, אנא מכם, פנו אליו. לילי, תודה רבה. לעונג היה לי להיות כאן. תודה רבה גם לך, ואני חושבת שהיית לעונג לכל המאזינים. ועכשיו בבקשה, אנחנו נפנה אל רועי ונבקש ממנו בבקשה לשים לנו את השיר שבחר רון, וזהו שיר של עופרה חזה, נכון? ואנחנו נשמע את השיר של עופרה חזה ונהנה ממנו. למה בחרת אותו? השיר יש לו מסר, לומר שעם ישראל חי. אוקיי, בסדר, אז עם ישראל חי ויחיה יותר טוב בזכות רון מיכלין. תודה רבה, מאזינים יקרים, תודה רבה לך רועי, היה כיף גדול, ולהשתמע. ביי כולם. מאז ועד עולם
לכל אור חי, לבנה.